שלום, ערב טוב. הנשיא, המייסד ויושב ראש הדירקטוריון של אוניברסיטת רייכמן, ידידי הפרופסור אוריאל רייכמן, נשיא האוניברסיטה, פרופסור רפי מלניק, ראש אמ"ן, האלוף אהרון חליבה, ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה, ידידי האלוף עמוס גלעד, אורחים נכבדים. אני שמח להיות כאן הערב. מאז הקמתה מתמודדת מדינת ישראל כנגד איומים ביטחוניים מורכבים. לאורך השנים האיומים מתעצמים ומשתנים, לובשים ופושטים צורה. בתקופה האחרונה אנחנו עדים למגמה בולטת של התלכדות זירות. מאחורי האיומים בעזה, בלבנון, בסוריה, ביהודה ובשומרון, למולם אנו מתמודדים היום, קיים קו מחבר וקשר הדוק שמלקט ביניהם. הקשר הזה הוא איראן. איראן היא האיום המשמעותי ביותר על היציבות האזורית והעולמית. איראן מנהלת כנגד מדינת ישראל מלחמת התשה באמצעות שלוחיה בגבולות, ובמקביל מנצלת את הזמן אותו היא קונה כדי לפעול לביסוס עוצמתה הכלכלית, ובעיקר כדי לפתח נשק גרעיני צבאי. בחמשת החודשים מאז כניסתי לתפקיד, זהו הנושא המרכזי שמעסיק אותי מדי יום במשך שעות ארוכות, וזוהי גם כמובן הסוגיה העיקרית בה מרכזת מערכת הביטחון את מאמציה. איראן מנהלת בשנים האחרונות תהליך השתלטות גיאוגרפי ואידיאולוגי על מדינות האזור. סוריה, לבנון, עיראק, תימן וגם רצועת עזה. הכוונות האיראניות הן הרבה מעבר לכך. בחסות השינויים במזרח התיכון, איראן נעה מערבה ומנסה ליצור גשר יבשתי מהמפרץ הפרסי ועד הים התיכון. היא עושה זאת באמצעות שלוחיה ושואפת להשליט את האידיאולוגיה השיעית הרצחנית ואת משטר החושך האיראני. תחילה בנתה איראן ראש גשר בלבנון ויצרה חזית ישירה מול ישראל הרחק מגבולותיה. 1,500 קילומטרים מפרידים בין איראן לבין ביירות. המרחק הזה הוא פעמיים המרחק ממוסקבה לקייב. בסוריה האיראנים פועלים להקמת מיליציה שיעית איראנית. הם פועלים ליצור ממזרח לחרמון את מה שכבר יצרו ממערב לו, חיזבאללה 2 ברמת הגולן, ושימוש באדמה הסורית כמקפצה לנשק מפר איזון לכיוון לבנון. מאז כניסתי לתפקיד הוכפלה כמות התקיפות של ישראל כנגד האיראנים בסוריה. כחלק ממערכה זו אנו פועלים באופן שיטתי לפגיעה ביכולות המודיעין האיראניות בסוריה. התקיפות האלו מסיבות נזק משמעותי לניסיונות ההתבססות של משמרות המהפכה קילומטרים ספורים מגבול ישראל. אני מבהיר כאן הערב באופן חד משמעי, הצטרפותה מחדש של סוריה לליגה הערבית תהיה חסרת משמעות עבור מדינת ישראל, כל עוד תמשיך סוריה להיות קרקע פוריה עבור הטרור השיעי ותאפשר לאיראן ולשלוחיה לפעול משטחה. כל עוד זה יהיה מצב הדברים, היא תפגוש את עוצמתה של המערכת הביטחון, אבל כאן המקום להגיד, היעד הוא הפעילות האיראנית ולא המדינה הסורית. איראן פועלת מעל השטח ומתחת לפני השטח בניסיונותיה לערער את היציבות באזור. אני מבקש להציג כאן לראשונה ביטוי נוסף לתוקפנות האיראנית בדמות הקמת בסיסי טרור צפים. התמונות לפניכם. אנו מזהים פעילות מואצת
של משמרות המהפכה להסבת אוניות סוחר. האוניות האלה הן אוניות סוחר גדולות. הדחי שלהם הוא עשרות ולפעמים מאות אלפי טונות. הן מיועדות על מנת להחזיק עליהם אמצעי לחימה מכל הסוגים. מלטים, טילים, יכולות קומנדו, יכולות שייט, ואני אסביר מיד לאן הדברים מתפתחים. אנו מזהים פעילות מועצת של משמרות המהפכה להסבת אוניות סוחר אזרחיות לכלי שייט צבאיים. האיראנים מחמשים את כלי השייט באמצעי לחימה רבים, כלי טייס בלתי מאוישים, מערכות תקיפה ומודיעין מתקדמות, במטרה שיעבו בסיסי טרור קדמיים במרחבים שמרוחקים הרבה הרבה מהגבול האיראני. כל מה שאתם רואים על התמונות הם בסיסי טרור צפים. זה המשך ישיר לטרור הימי אותו משליטה איראן במפרץ הפרסי ובים הערבי. היא פועלת להרחיב את פעולתה גם אל האוקיינוס ההודי, בהמשך לים האדום וגם לים התיכון. מדובר במדיניות מגובשת ומתוכננת שנועדה להאיים על נתיבי השייט, הן הצבאיים והן האזרחיים, ולייצר איום תמידי במרחב הימי. זוהי מדיניות טרור פיראטית מדהיגה. איראן מתנהלת גם בהקשר הזה כמו אוסף כנופיות ולא כמו מדינה מתוקנת. בסיסי הטרור הצפים כבר פעילים בשטח באופן מבצעי. רק לאחרונה נצפתה אחת מהאוניות האלה כשהפליגה עד למפרץ עדן, הרחק מחופי איראן. גם מול יום הטרור הימי החדש אותו הצגתי עכשיו, ישראל ניצבת בעוצמה וברמת מוכנות גבוהה. העוצמה הזאת נשענת על יכולות טכנולוגיות, על יכולות ימיות ועל נושאים נוספים שלא אפרט אותם כאן. שיתוף פעולה בינלאומי, יצירת קואליציות נגד הטרור המופץ מטהרן, לצד הצבת מענה צבאי אמין בכל זירה וכנגד כל איום, יובילו להתמודדות מיטבית עם הטרור האיראני, הטרור הימי, הטרור האווירי והטרור היבשתי. גם בזירה הפלסטינית איראן שולחת זרועות. היא משקיעה מאמצים רבים ומשאבים רבים בהפעלת טרור ביהודה ושומרון, ברצועת עזה ואף בניסיונות גיוס של ערבים ישראלים. איראן היא המאמנת ומפיצת הטרור גם בגזרות הקרובות ביותר אלינו, מגבולותינו בצפון ועד למוקדי החיכוך והטרור ביהודה, בשומרון ובעזה. אני רק אפרט את הנתונים המספרים. ההשקעה השנתית של איראן בטרור במרחבה הקרוב של מדינת ישראל, סוריה, לבנון, רצועת עזה, יהודה ושומרון, היא למעלה ממיליארד דולר בשנה. כוח קוט של משמרות המהפכה לא מפסיק לזרוע סביבנו טרור. מציף את הכסף, את השטח בכסף זמין שתכליתו אחת, לסייע לכל מי שרוצה לבצע פיגוע טרור, גם במסגרת טרור היחידים. גם מבצע מגן וחץ בוצע בתגובה לפעולתו של הג'יהאד האסלאמי ומאמציו לפגוע בטרור הישראלי בהכוונה ובמימון איראנים. במבצע מגן וחץ, בפעולה התקפית, קטלנית או מדויקת, חיסלנו את צמרת הג'יהאד האסלאמי ברצועת עזה. במכת הפתיחה המשמעותית חוסלו תוך שניות ספורות שלושת בחירי הג'יהאד ושלושה מקומות שונים ברצועת עזה. הג'יהאד האסלאמי ורצועת עזה כולה הוקעו בהלם. התופעה הלכה והתגברה כשבחירים נוספים חוסלו בזה אחר זה לאורך כל ימי המערכה. מערכת הביטחון באמצעות צה"ל ושבק הפגינה יכולות חדשות של תחכום, הטעיה ותיאום בין ארגוני שהביא לתוצאות המרשימות. התוצאות הושגו בזכות המודיעין האיכותי, יכולת הביצוע הגבוהה, איכות הפיקוד וכושר קבלת ההחלטות בצה"ל ובשבק.
העברנו מסר חד משמעי של גביית מחיר כבד ממי שמבקשים לפגוע באזרחי ישראל. הבהרנו כי מי שמונע שינה מעיניהם של ילדי ישראל לא יכול לנוח בשלווה בביתו ברצועת עזה, נגיע אליו ונבוא איתו חשבון. כבר עתה ניתן לראות את תמונת המצב. האויבים מורתעים, הידידים מופתעים, גם מהיכולות, גם מהתעוזה וגם מהנחישות. יום ירושלים חלף בשקט מופתי, בין היתר בזכות תוצאות מבצע מגן וחץ. לכל אויב ברור כי את מה שעשתה מדינת ישראל ברצועת עזה כנגד הג'יהאד האסלאמי, היא מסוגלת לשכפל נגד אחרים בעזה ובכל זירה אחרת. ועם זאת, אני פונה מכאן לאזרחים הפלסטינים ואומר, למדינת ישראל אין עניין במערכה צבאית, בחיכוך או באימות אל מול האוכלוסייה הפלסטינית. אנו רוצים סגסוג כלכלי ורמת חיים גבוהה לפלסטינים, ולעניין הזה ערך כפול, גם לאוכלוסייה הפלסטינית וגם לביטחון הכולל באזור. שקט בזירה הפלסטינית הוא אינטרס ישראלי מובהק, והייתי גם אומר אינטרס ביטחוני ישראלי מובהק, ובתנאי שיחול על כל הצדדים. קהל נכבד, גבירותיי, רבותיי, לא את כולם אני רואה. תיארתי בפניכם עד כה את מאמצי התוקפנות האיראנים באזור. למרות חומרתם הרבה של הפעולות, הרי שמדובר במאמץ האיראני המשני, אשר מופעל על מנת לאפשר את המאמץ העיקרי, השגת נשק גרעיני צבאי. איראן נמצאת כיום במצב המתקדם ביותר מאז ומעולם בפיתוח תוכנית הגרעין שלה. כדי להמחיש את המקום הקריטי שבו נמצאת כיום תוכנית הגרעין האיראנית, ניתן לתאר את המאמץ האיראני להשגת נשק גרעיני כרכבת הדוהרת אל כיוון מנהרה החצובה בהר. הרכבת האיראנית נמצאת היום סמוך לפתח המנהרה. מרגע שתיכנס למנהרה, לא ניתן יהיה לפגוע בה יותר. כאשר תצא מהמנהרה, לא משנה כמה זמן זה ייקח, היא תצא כרכבת חמושה בנשק גרעיני. ותציב את העולם כולו בפני איום אסטרטגי חמור, ואת ישראל ומדינות נוספות במזרח התיכון בפני פוטנציאל לאיום קיומי. הדימוי הזה מבהיר בצורה מדויקת ביותר כמה קריטי הצומת שבו אנחנו נמצאים כיום בבית הגרעין האיראני. כאן המקום להגיד, העשרת אורניום ל-90% תהיה טעות חמורה מצד איראן. על המשטר בטהרן לדעת כי לצעד הזה יהיו מחירים כבדים והשלכות חמורות על המזרח התיכון. למול המאמץ האיראני מתייצבת מערכת הביטחון הישראלית על כלל זרועותיה במאמץ מיוחד ומרוכז המיועד למנוע מאיראן להשיג את מטרתה. אני שב ואומר כאן, כאשר מדובר בכוונתה של איראן להצטייד בנשק גרעיני, כל האופציות נמצאות על השולחן. כל האופציות. לסיום, אני מודה לכם על הבמה החשובה הזאת. אני מקווה שהשיח המובל כאן, בכנס החשוב הזה, יתרום להבנת האתגרים המשותפים לכולנו. תודה לכולם וערב טוב.